שאתה גדל כאן כאתיופי, אין לך סיפור שלך להתייחס אליו, להשתייך אליו, להתגאות בו, לבקר אותו. אין לילדים שלנו, אין לנו, לא היה לי סיפור כזה כשגדלתי. הייתי בת 12 כשהגעתי לכאן. כן. תפיסת הקליטה של הממסד הייתה, ההורים הם דור מדבר, עם כל המשמעויות של זה, יבואו, יחיו פה, ימותו מתי שימותו, אבל אנחנו נגדל את הילדים. היו לזה משמעויות מעשיות, הם שלחו גם אותי לפנימיות, הם שלחו לפנימיות כדי להפוך אותנו לישראלים ולהציל אותנו מההורים שלנו, מהתרבות הנכשלת, מהמנטליות, מהאתיופיות, מהאפריקניות, מה שאתה לא רוצה. מה החשיבות של לספר סיפור אחר, את הסיפור שלך? יש לזה, דווקא כמחנכת וכאימא, אני מרגישה שבמשך 3 עשורים ויותר, 4 עשורים, אנחנו מנושלים מסיפורים. א', לא רק מסיפורי עלייה הירואיים, אנחנו מנושלים מסיפורי חיים שלנו באתיופיה. כן. הסיפור שלנו, אם אתה רואה במוסדות, במשרד החינוך או בסוכנות, הסיפור שלנו מגיע מהרגע שההרקולס הגיע לסודן. כן, שם כאילו, זה מתחיל. שם זה מתחיל. כן. אני אומרת, לא, יש לנו סיפור. אנחנו חיינו באתיופיה. חיינו באתיופיה מעל 2000 שנה. כן. חיינו באתיופיה עם מורשת מדהימה. חלקה טוב, חלקה רע, חלקה קשה. אבל אנחנו שרדנו המון שנים בזכות זה שהחזקנו בתרבות, בדת, בהקשר הרחב של הממסד כולו. כן, הגיעו, או בשפתם, בשפתו של הממסד, הבאנו קבוצה של שחורים פרימיטיביים. מה כבר להם יש לתת? כן. אנחנו נלמד אותם משהו, והם יהיו אותם, את הילדים נלמד אותם, והם יהיו לנו לחוטבי עצים ושואבי מים. ואיך אני יודעת את זה? הם שלחו את כולם, כמעט את כולם, למוסדות בלי אופק השכלתי, מקצועי, סביר. מוסדות חינוך. הם שלחו את כולם לפנימיות של עליית הנוער בשנות ה-80 וה-90, שיש שם רק מקצוע. איזה מקצועות? לא, איזה מקצוע? וואו. תכשיטנות, מכונאות רכב, איך קוראים למקצוע הזה של מתקן מטוסים, אבל זה כאילו חלף מן העולם, לא מאוד כאן. כל מיני מקצועות שהם סתם, שהם לא היו, הם לא בדקו את השוק ואמרו, בואו נראה מה הם יכולים, והם לא אמרו, בואו נראה, אולי חלק מהילדים יכולים להיות במסלול אקדמי, יכולים לעשות בגרות. כשאני סיימתי בגרות, ב-91, רק 51 ילדים וילדות, צעירים וצעירות, קיבלו תעודת בגרות. בכלל? רק 51, וואו, במחזור של מעל 1,500 ילדים. וואו. אבל זה כל כך נדיר שהם לא ציפו מאיתנו, שכל עליית הנוער ידעו שקיבלתי בגרות. היית כוכבת. כוכבת, ואני עוד חשבת שאני גאון הדור. אבל כל זה מספר, כל זה מספר שהם לא ציפו מאיתנו, הם לא חשבו שאנחנו יכולים, הם לא חשבו שיש לנו מה לתת, הם לא חשבו והם לא חשבו. אני מתעניין איך המדיניות הזאת, כי הרי בכתבה שלנו אנחנו מדברים על הנרטיב של הממסד, על הסיפור שהממסד מספר. אז איך כאילו הסיפור שהממסד מספר בעצם מאפשר את המדיניות של הממסד? כן, הם בתפיסה שלהם הביאו אנשים נמוכים, עם תרבות נמוכה, ספק יהודים, למה שהמדיניות שלהם תהיה משהו אחר? למה שהמדיניות שלהם תהיה מדיניות של שוויון? למה שהמדיניות שלהם תייחס לי כוח, כן. תייחס לי התקדמות, תייחס כן. למוביליות חברתית. למה שהיא תחשוב שאני יכולה להיות מנהיגה במדינה? כן. אני שהצילו מי... זה עד היום את מרגישה? חד משמעית, בטח, עד היום. איפה את רואה את זה? מדיניות של הפרדה, עד היום. הקצאה של תוכניות סוג זין, עד היום. שהם רק ל... רק לאתיופים, ומה... עכשיו, אפשר רק לאתיופים ברמה מדהימה. לא, זה לא עובד ככה. אם זאת תוכנית מיועדת לאתיופים, אני מוכנה לחתום שהיא גם נמוכה. המורים שהם למדים שם לא משהו. אם הם היו משהו, אבל תוך כדי הם הופכים להיות לא משהו. כן. התוצאות לא משהו, ואנחנו עוד הם גם מצדיקים את התוצאות. הם מסבירים למה התוצאות של הילדים האתיופים לא טובות, בגלל תראו מאיזה תרבות הם מגיעים, תראו איזה מנטליות יש להם, תראו מאיזה בית, יש להם אלפי
מאות הצדקות אחרות. העיקר זה לא בגלל הגזענות שלהם, וזה לא בגלל התפיסה הגזענית שלהם, כן. לא בגלל הציפיות הנמוכות שלהם. כן. אז גם היום, גם היום, אתה יכול, תלך למוסדות, תיקח תוכנית אמירים. כן. תוכנית אמירים בירושלים, חבר שלי שעובד שם, אמר לי, אין לנו אתיופים. אמרתי לו, מה זה התוכנית הזאת? הסביר לי שזו תוכנית שלוקחת ילדים צעירים שסיימו בגרות ב, לא יודעת מה, ב-100. אז אני אומרת לו, תשמע, זה קצת קשה לנו, אנחנו האתיופים, לסיים בגרות ב-100. לא בגלל שאנחנו, אין לנו שכל. בגלל שהבתי ספר שאנחנו לומדים בהם הם בתי ספר נמוכים, והמורים שמלמדים אותנו אומרים כל הכבוד כשאנחנו מוצאים 60. כן. לא חושבים שאנחנו מסוגלים ליותר. כן. לכן, זה לא יכול להיות קריטריון. אתה חייב למצוא קריטריון אחר, כן. שנותן לילדים שלנו הזדמנות. ליהנות מתוכנית אליטיסטית. כן. ויש מלא תוכניות כאלה, אליטיסטיות, כן. טובות, חזקות, משם יוצאים המנהיגים, אמורים לצאת המנהיגים שלנו בכל התחומים, ושם לא נמצאים הילדים שלנו. אתה נכנס לחדר, אני אומרת לך for life, תיכנס לחדר ותשאל קודם כל מי לא נמצא בחדר. כן. כשאתה תראה שכל מיני קבוצות, כולל אתיופים, לא נמצאים בחדר, לא נמצאות בחדר, תדע שהתוכנית הזאת היא לא שוויונית והיא גזענית. כן. ולעומת זאת, כשאתה הולך לקצה השני, למוסדות חסות נוער, לכלא אופק, לכיתות לחינוך מיוחד, גם תשאל מי לא נמצא בחדר, או מי נמצא בחדר. המון, המון, המון ילדים אתיופים, ילדים שנולדו כאן, אתה לא יכול להגיד, פעם אמרו, יש להם שיעור עודף בחינוך מיוחד, בגלל שהעברית שלהם, בגלל שההורים שלהם, לננה. זה כבר בני המקום שבכל זאת... נולדו כאן. איך אתה מסביר את הנוכחות יתר שלהם במוסדות האלה, בכיתות האלה? כן. אז סיפרתי בטלפון קצת על מה את עושה, אז אולי תספרי לי עוד כאילו על כזה, מה התפקיד שלך ואיך גם את פוגשת בני נוער. מ-2005 אני עוסקת ממש בחינוך. התחלתי כמורה בבית ספר בירושלים, והיום אני עובדת במרכז לטכנולוגיה חינוכית, במתח, במחלקה לאזרחות וחיים משותפים, ואני מתעסקת בסוגיות האלה של התמודדות עם גזענות. זה מה שאני עושה. בשלוש שנים האחרונות אני עושה משהו קצת אחר. אני עובדת בתוכנית של יהודים וערבים בירושלים. שוב, התכנים הם אותם תכנים, הסוגיות הן אותן סוגיות של מרחק, של חוסר קשר, של דעות קדומות ושל אפליה. אז אני מתעסקת בזה כל ה... כבר 13-14 שנה. ואני מרגישה שאנחנו צריכים, אנחנו, בני הקהילה ובני ברית שלנו, בנות ברית שלנו אחרים, שרוצים לבנות פה חברה מגוונת, שרוצים לבנות פה חברה שהיא תהיה נכונה לי ומתאימה לי, ושהילדים שלי ירגישו בנוח. יש הרבה אנשים כאלה, אז אני חושבת שתוך ברית כזה אנחנו אולי יכולים לתקן את זה. דרך אגב, אותו סיפור עם מזרחים. כן. כאילו, אותו סיפור. אני באמת רואה עוד קבוצות בחברה שגם ערבים, כאילו, ומזרח, כאילו שיש להם את הטענה הזאת שהסיפור שלי לא נמצא. כאילו, המדינה מטשטשת את ה... ואז הם מדברים עם המשפחות כדי למצוא נכון, את הסיפורים. נכון, נכון. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות ברית. כן. כל המנושלים וכל המודרים כן. צריכים להיות חכמים ולנהוג הפוך מהממסד הדכאני. זה מה שיש לי להגיד. יש מלא קבוצות. יש מלא קבוצות. נורא מעניין. כשאתה סופר את כל הקבוצות שמרגישות נורא, שהן לא נמצאות במרכז, שהן מודרות, זה המון, זה רוב העם. או זה רוב החברה, כולל הערבים. זה הרוב. אז אני אומרת, מה קרה לנו? איך אנחנו מטומטמים? למה אנחנו לא מייצרים את הטון? למה אנחנו לא מתאחדים? למה אנחנו לא... עכשיו, כי אנחנו... הממסד חזק. כן. הוא מפצל אותנו כל הזמן. אתם יותר טובים מאלה, אתם דרוזים, אתם קווקזים, אתם אתיופים, אתם זה. כל הזמן הוא מפריד ומפריד ואנחנו אבלים. כן. מופרדים. כן.